זה כמו לשים פאה של קרחת, נו בחייאת, בואו. אני רוצה קצת לתת מהניסיון שלי לחבר'ה צעירים, נגיד שעוד לא יצאו עם בחורות. אני אכין אתכם לדברים שהם לא קיימים בכלל בעולם של הגברים, ושזה רק אצל נשים, שלא תהיו מופתעים. נגיד יום אחד יצאתי עם מישהי לאיזה מקום, אני בא לחנות את הרכב, היא אומרת לי, יו ממי, אתה יכול להוריד אותי בכניסה ואז לחנות את הרכב? אמרתי לה, למה? כי אני אמנע לא להליכה. מה? כאילו, איך? מה? איך? אז איך הגעתי לאוטו? מה זה זחת לפה? התגלגלת? לא הבנתי. צלד לפה שחית, איך? אני לא הבנתי. למה יש לכם דבר שהוא נע לא להליכה? זה הפוך למטרה שייצרו אותו. זה כמו להביא לי כובע ככה, אבל אל תסתובב איתו בשמש, סבבה? אחי זה פוסטינור, אבל זה מגביר את הביוץ. נע לא להליכה. זה כמו לשים פאה של קרחת, נו בחייאת, בואו. לשים קומקום בפריזר, מה זה? אתה בא לבית של בחורה, יש שם דברים שהם שם, אבל אסור להשתמש בהם, כי הם לנוי. הם לא לשימוש, זה לנוי, כן? יש להם סבוני נוי. מתוך קערה יושב לו סבון, כן? אתה לא יכול לגעת בו. נגמר הסבון בשירותים, זביט שער מטונף, אתה לא נוגע בזה. יש נרות לנוי. אם יש הפסקת חשמל, אתה לא מדליק, תיכנס בקירות, לא מעניין אותי. אתה בא לספה סתם ככה, ברא לך לנוי, היא אומרת לך, מה אתה עושה? אני סתם לקחתי כרית לנוח. כן, אבל היא לנוי. אבל זה עדיין כרית. אבל זה לנוי. אבל זה כרית. אבל זה לנוי. אבל זה כרית. לנו אין דברים כאלה. אין לך בבית, נכון? איזה מזמרה נוי, פטיש נוי, נכון? היה לך פעם על השולחן אי פעם שווארמת נוי? היה לך דבר כזה? אף פעם לא בא אליי חבר, עופר בוא בסוני. לא אחי, אי אפשר, זה סוני נוי, אני לא יכול לך.